טוב, עברנו את ראש השנה, את יום הדין, אנחנו מתקדמים לעבר יום הכיפורים, כאשר בין לבין יש לנו את 10 ימי תשובה. 10 ימי תשובה מתאפיינים בימים של כשמם כן הם, כתשובה, כימי תשובה, כימים שהאדם צריך לפשפש במעשיו, לשוב בתשובה על כל העבירות שהוא עשה, וכדי שנגיע ליום הכיפורים כמה שיותר שלמים ומושלמים ומוכנים ליום הדין. אמרו חז"ל בגמרא במסכת יומא, מסכת יומות היא המסכת שמדברת על יום הכיפורים. שם הגמרא אומרת, דרש רבי אלעזר בן עזריה, מכל חטאותיכם לפני אדוני תתארו. מה זה מכל חטאותיכם לפני אדוני תתארו? עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורים מכפר. עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר. מה הכוונה? שימו לב ללשון הגמרא. דרש רבי אלעזר בן עזריה, מכל חטאותיכם לפני אדוני תתארו. איך היה צריך להיות כתוב? מכל חטאותיכם תתארו, כל החטאים שלכם אני מתאר אתכם. אבל לא כתוב ככה. כתוב מכל חטאותיכם לפני אדוני תתארו. לכאורה המילים לפני אדוני מיותרות. ושם למדה הגמרא שכל מה שיום הכיפור מכפר זה דווקא העבירות שבין אדם למקום. מה זה המקום? המקום זה הקדוש ברוך הוא. כל העבירות שהאדם חטא בין אדם למקום, בינו לבין הקדוש ברוך הוא, יום הכיפור מכפר. אבל עבירות שהאדם חטא בין אדם לחברו, יום הכיפורים לא מכפר כל עוד שהאדם לא פייס את חברו. פה צריך לדעת ולהיות מוכנים, לדעת שיום הכיפורים לא מוחה להתעסוק של העבירות של פגיעה בזולת, של בין אדם לחברו. ולכן כל אדם צריך להתכונן לקראת יום הכיפורים, לדעת במי הוא פגע, ולבקש ממנו מחילה. אפילו אם צריך להכין רשימה, כי ברגע שניכנס חס ושלום עם עוון כזה חמור, כזה היום ונורא ליום הכיפורים, כמובן שחד ושלום הגזר דין הוא יהיה הרבה יותר נורא מאשר היה אלמלא לא היה לנו את החטא הזה. בואו ותראו רבותיי עד כמה חומרת הדין של עבירות שבין אדם לחברו. מסופר על חנה הנביאה, דיברנו עליה מקודם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכול נהיה בטוב. חנה הייתה נשואה לאלקנה. לאלקנה היו 2 נשים, פנינה וחנה. לפנינה היו 7 ילדים, ולחנה לא היה ילדים בכלל. 19 שנה הם נשואים ואין להם ילדים. ועל הסיפור המפורסם, חנה הולכת למשכן שילות הנכון, הולכת לשם והתפללת, אלי רואה אותה, והחשבה לשיכורה, בסופו של דבר נולד לה ילד בשם שמואל. למעשה רבותיי, לא רק שמואל נולד לה, אלא 7 בנים נולדו לחנה. שמואל היה רק הראשון. ועל זה אומרת הגמרא שכל ילד שילדה חנה, פנינה קברה אחד. זאת אומרת, ברגע ששמואל נולד, מת לפנינה ילד השם ישמור. נולד לחנה עוד ילד, מת לפנינה עוד ילד. וכן הלאה. ולמה שואלת הגמרא? כיוון שפנינה הייתה מצערת את חנה. כל פעם הייתה אומרת לה, תודה, יש היום ממולדת לילד שלי. איזה כיף, מה נקנה לו מתנה, נסדר לו את זה וככה. הייתה ככה כל הזמן מפתה אותה, מגרה אותה, ומעידה עליה הגמרא שכל מעשה פנינה היו לשם שמיים. כלומר, יש עדות שמעידים על פנינה שהיא לא עשה את זה מתוך רוע, אלא פנינה הבינה שלחנה לעולם לא יהיו ילדים אם היא לא תשב ותתפלל כמו שצריך. ולכן מה עשתה? פיתתה אותה, על ידי שהיא גרתה אותה, על ידי שהיא באה ואמרה לה כל מיני דברים, צערה אותה. והצער הזה באמת, כמו שרצתה פנינה, גרם לחנה להתפלל. אבל עם כל זאת שכל כוונתו היו רק לטובה, כל ילד שנולד לחנה מת ילד לפנינה. שואלים חז"ל למה? אבל הכוונות שהיו כוונות טובות. אומרים חז"ל מפה תלמד מה חומרת העוון של פגיעה בזולת, של בן אדם לחברו. שאפילו אם האדם עושה את זה לשם שמיים, אפילו אם האדם מתכוון לעשות את זה לשם מצווה, אפילו אחי, ציירת בן אדם, ציירת יהודי, ציירת יהודייה, זה לא משנה בשביל מה עשית את זה, אם זה למצווה או אם זה לעבירה, אם עשית את זה לטובתו או לא לטובתו. אם ציירת יהודי, זה כמו לשים את היד בתוך אש. נכון שזה בלי כוונה, נכון שאולי זה בשוגג, אבל כשמכניסים את האצבע לתוך האש, גם אם אני שם את האצבע בתוך האש בלי כוונה, עדיין אני נשרף. זה לא משנה אם האצבע נכנסה לאש בכוונה או לא בכוונה.
השריפה היא שריפה. זה לא משנה אם פגעתי ביהודי בכוונה או לא בכוונה, הפגיעה היא פגיעה. ודאי וודאי שאם הוא פגע במזיד, זה הרבה יותר חמור. אבל זה עדיין לא אומר שאם פגע בשוגג אין פה שום עבירה. יש פה עבירה והאדם צריך לפייס את הזולת אפילו שהוא לא היה אשם. כל עוד שהוא נפגע ממך, האדם צריך לבקש מחילה מהזולת. מסופר רבותיי על רבי רחומי שהיה רגיל ללמוד שנה שלמה בבית המדרש, וכל ערב יום הכיפורים היה מגיע לביתו פעם בשנה. תראו מה זה נשים של פעם שמוכנות לשחרר את הבעלים שלהם שנה שלמה, לראות אותם פעם בשנה, העיקר שיוכלו ללמוד תורה. ואחרי שנה ביום הכיפורים היה חוזר ככה כמה שנים. יום אחד רבותיי מספר את הגמרא שלא שם לב לזמן, ישב למד סוגיה, מתוך הסוגיה ככה נכנס לעומק של הגמרא, לא שם לב לזמן, ואשתו בבית מחכה, ורגילה כל ערב יום הכיפורים הוא צריך להגיע, שנה שלמה לא ראתה את בעלה, שנה שלמה היא מצפה ומחכה לו, הוא לא מגיע, הוא מאחר. ואז רבותיי רבי רחומי שם לב לזמן, התחיל לצעוד לבית, אבל אז אשתו מהפחד ומהצער, כתוב בגמרא שירדה לה דמעה אחת מן העין, דמעה אחת. ובאותו השנייה מספרת הגמרא שירדה לה דמעה מן העין, נפל סלע גדול מבניין על ראשו של רבי רחומי ופשוט הפיל אותו והרג אותו. זה להראות רבותיי כמה צריך לפגוע, כמה צריך להיזהר לפגוע ביהודי, ובפרט ביהודייה. כיוון שכתוב שנשים, יזהרו בנשים שדמעתן מצויה, אישה צריך מאוד להיזהר ממנה. למה הדמעות שלה הן מצויות, היא בוכה על כל דבר, תאמרו לה בוקר טוב, היא יכולה לבכות. למה? כאשר צהריים. היא סתם בוכה. אבל זה מסוכן רבותיי. ברגע שאישה בוכה, צריך לדעת שזה שעת דין. זה דבר מאוד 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 מסוכן. לכן אל תתעסקו איתה. אם אתה רואה משהו שאתה יכול לפגוע בה, עדיף שתקפא את הזנב ותלך ולא תגרום לה לבכות חס ושלום. כי רגע שאישה בוכה, בפרט אם את אשתך או קרובה שלך, השם ישמור, זה שעת דין. רבי רחומי מה עשה בסך הכל? ישב ולמד תורה. הוא לא עשה שום דבר רע. מהו השם שהוא נמשך בסוגיה? רבותיי, רבי רחומי לא עשה שום דבר רע. שום דבר רע. ויותר מזה, אם עכשיו אני עוצר את הגלגל ושואל את אשתו, תגידי לי, את מוכנה שבעלך ימות? כי הוא צייר אותך? היא תגיד, אני מוכנה שהוא הולך עוד 14 שנה ולא שימות לי. אבל בכל זאת, לא הוא שלט על זה ולא היא שלטה על זה. ברגע שיצא לה דמעה מן העין, אף על פי שבתוך ליבה היא לא רצתה שהוא ימות, זה בעלה. עדיין רבותיי מידת הדין קמה והרגה אותו. עם כל שהוא היה גדול האמוראים, ועם כל זה שהיא ודאי שלא רצתה שבעלה ימות, עם כל זה שהוא לא היה אשם, עם כל זה שהיא לא שלטה על זה, פשוט יצא לה דמעה. שום דבר, שום תירוץ לא עזר להם. בשנייה שהיא בכתה, באותה שנייה רבי רחומי מת. לראות רבותיי כמה צריך להיזהר מפגיעה בכל אחד ואחד. כמה צריך האדם לשמור את הפה שלו. סופר פעם אחת, היה בעל אחד, היה אכזרי לאשתו. כל דבר היה מתעלה באשתו, היה מקלל אותם, חרף, מגדף אותם, ואומר לה כל מיני מילים לא יפות. יום אחד הוא יוצא לחצר ככה, עושה סיבוב. הוא רואה בחצר האחורית עץ, וכל העץ מראשו ועד קודקודו מלא במסמרים. זה היה מחזה מוזר מאוד. זה מאות אלפי מסמרים בתוך עץ. הוא קרא לאשתו. אמר לה, אשתי, מה זה הדבר הזה? היא אמרה לו, עזוב, לא נורא, ניסתה להתחמק, אבל הוא התעקש איתה. התעקש, לא צריכה להתחמק, סיפרה לו, תקשיב. בכל פעם, וכבר 20 שנה נשוי לי, בכל פעם שפגעת בי, יצאתי החוצה ונתתי מסמר בתוך העץ. וזה הצטברות של כל הפגיעות שלך ב-20 שנות נישואים שלנו. אותו בא להסתכל על העץ. הוא רואה מאות אלפים של מסמרים. והוא קולט את גודל חומרת מעשיו. הוא מסתובב רבותיי והולך לרב. ואומר לו, כבוד הרב, ככה וככה המקרה. מה אני עושה? איך אני גורם שאשתי תסלח? איך אני מחפר, מתקן את מה שעשיתי? אמר לו הרב, תקשיב טוב. בכל פעם היום שאשתך תעצבן אותך, וזה קורה הרבה שאישה מעצבן, אתם יודעים. בכל פעם שהיא תעצבן אותך, אתה צריך לשתוק. בשנייה שהצלחת לשתוק, אתה הולך ומוציא מסמר. טוב, הוא קיבל את על עצמו, כל מילה טובה מוציא מסמר, כל מחמאה הוא מוציא מסמר, וככה רבותיי 5 שנים, אותו יהודי מחמיא לאשתו, לא פוגע בה, שומר על הפה שלו. אחרי 5 שנים רבותיי מגיע למסמר האחרון, והוא עמד ל5 שנים של שינוי. דבר כזה צריך לחגוג. קורא לרב, קורא לכל המשפחה,
כל אשתו, עושים מנגל בחוץ, ואז רבותיי, אותו אחד עושה טקס, ואומר רבותיי, להוצאת המסמר האחרון, אני מזמין את אשתי, ואשתו באה לפניו, ואומר לה, אשתי היקרה, אין עלייך בעולם, אני אוהב אותך, את האישה הכי מושלמת בעולם. ואז הם הולכים ומוצאים את המסמר, ומתחילים שם לרקוד, ואיזה שמחה עושים. עד שהרב קם ואמר להם, רבותיי, אני מבקש מכולנו להיות בשקט. אמרו לו, אתה שמח, ואני שמח בשבילך. אבל אני רוצה שתבוא איתי סיור שנייה אחת. הוא אמר לו, בוא איתי לעץ. הולך לעץ ואומר לו, הרב ואותו אחד, מה אתה רואה? אמר לו, ברוך השם הרב, אני רואה שאין אפילו מסמר אחד. הוא אמר לו, תסתכל יותר טוב, מה אתה רואה? מסתכל אותו יהודי והוא רואה כל העץ מלא בחורים. הוא אומר לו, הרב, אני רואה עץ שכולו מחורר בחורים. אמר לו, הרב, תלמד בני מוסר. ברגע שפגעת ביהודי, אתה יכול לבקש סליחה, אתה יכול לבקש מחילה, אתה יכול להגיד מילה טובה. הוצאת את המסמר מהעץ, אבל החור שהמילה הרעה עשתה, לעולם לא תצליח לחסות על זה. ברגע שהמילה הרעה יצאה מן הפה שלך, לעולם לא תצליח לכפר עליה. מילה, רבותיי, נמשלה לחץ. למה לחץ? כיוון שחץ, כל שהוא ביד שלי הוא לא יכול להזיק, הוא לא יכול להרוג אפילו נמלה. כי כל שהוא ביד שלי הוא בשליטה שלי, אני שולט עליו, הוא לא יכול לעשות כלום. אבל ברגע ששחררתי את החץ מהקשת, גם אם אני לא יהיה הבן אדם הכי מהיר שבעולם, אני לא צריך לעצור את החץ הזה. ברגע שהחץ יצא מהיד שלי, אין לי עוד שום שליטה על החץ הזה. ככה רבותיי, זה מילה של יהודי. ברגע שיהודי שומר את הפה שלו, שומר את המילה שלו אצלו, אז החץ בידיים שלו, הוא שולט על הקול שלו, על המילים שלו, הוא יכול לקבוע מה יעשו המילים שלו. אבל ברגע שיהודי אמר את המילה, ברגע שיהודי כבר זרק את המילה לאוויר, אין רבותיי עוד שום סיכוי. המילה הזאת יכולה ללכת ולעשות שמות בארץ. אי אפשר לדעת למה היא תגרום. מילה אחת רבותיי יכולה לגרום לגירושים, יכולה לגרום לרצח. מילה אחת. לכן רבותיי, אדם צריך לשקול מיליון פעם לפני שהוא פותח את הפה שלו ומוצא איזה מילה. לזכור את החומרה, שכמה זה חמור לפגוע באדם שנמצא מולי. סופר רבותיי על הרב כהנא, שרב כהנא עלה עם בבל לארץ ישראל ועלה לישיבתו של רבי יוחנן. רבו של רב כהנא היה רב, קראו לו רב, והוא אמר לו, תקשיב, הלימוד בארץ ישראל זה לא כמו הלימוד פה. אני גוזר עליך גזרה, 7 שנים אתה לא שואל שאלות. למה? עד שתתקלם. פה אנחנו צריכים עוד מושג גם כן, לכל אלה כאיסטריה בלהגינה קיש קישקריה. זה כמו ששמים קופת צדקה ריקה, 20 שקל, שמנערים עושים הרבה רעש. ככה יש אנשים מסכנים, הם ריקים, אין בהם כלום. שמענו פעם אחת איזה פסוק. אז הם עושים הרבה רעש, כל דבר. פעם אחת הייתי באיזה הזכרה. אז אמרתי דברי תורה וזה. ניגש אליי איזה אחד בסוף ההרצאה, אומר לי, אני אתיר אותי ככה. אני כל התורה בידיים שלי. רואה בן אדם, בלי כיפה, בלי כלום. קולט עליו שהוא בלשון המעטה חילוני, אם לא יותר מזה. אני אומר לו, באמת? כל התורה כולה בידיים שלך? הוא אומר לי, את כל התורה אני יודע, אתה לא מבין. מה זה לזה? אתה לא יודע איזה חכם אני. אמרתי לו, באמת? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, נותן לי איזה משהו. הוא אומר לי, בוא תקשיב חידוש, חבל על הזמן, אף אחד לא יודע אותו. הוא אומר לי, דוד המלך אומר, בבית השם נעלך ברגש. מה זה ברגש? ברד, רוח, גשם, שמש. אמרתי, יפה, נכון. כן. לא כולם לא יודעים את זה, גם אני יודע את זה, אבל יפה. מה עוד? הוא אומר לי, עזוב. אמרתי לו, תגיד עוד איזה חידוש, משהו. עושה לי, עזוב. אמרתי לו, עזבתי, אבל בוא תגיד עוד איזה משהו. עושה לי, עזוב. אבל אתה לא צריך להוציא ממנו עוד מילה אחת. כל התורה בידיים שלו. חידוש אחד לא יודע בחיים שלו. כל התורה בידיים שלו. זה כאיסטריה בנגילה, קישקריה. רב כהנא רבותיי היה מלא בתורה, גדוש בתורה, ורבו רב ידע את זה. אבל בכן גזר עליו 7 שנים לשתוק. למה? לא צריך להבליט שום דבר, לא צריך לקפוץ. יש רב מוסד השיעור, לא לדבר, מה אתה צריך להשלים אותו? מה זה, שיעור בלשון? התחלת להשלים תשבצים? זה הרב רק מדבר, זה ממשיך את הסיפור שלו. אני בא איזה תלמיד, כל סיפור שהייתי מתחיל, הוא היה משלים אותו. יום אחד אמרתי, תקשיב, בוא תעמוד פה, אני אשב שם, ואני לא אשלים אותך, אל תדאג. זה כאיסטריה בלהגינה קישקריה. אדם צריך לשמור על עצמו, נכון שזה, הנשמה שלנו אש, אדם לוהט, יודע איזה דבר תורה מתלהג, נכון זה כף זכות, אבל צריך גם להיזהר מכף זכות. צריך להיזהר בדברים. טוב, נמשיך לסיפור רבותיי. רב כהנא מגיע לארץ ישראל, נכנס לישיבתו של רבי יוחנן.
ואז כל התלמידים, רבותיי, לומדים עם רב כהנא, וקולטים שרב כהנא זה לא קטליה בקניה, זה אדם גדול, זה אדם שבקיא בכל מחרונות התורה, אין דבר שהוא לא יודע. הלכו לרבם רבי יוחנן, אמרו לו רבי יוחנן, אריה עלה מבבל, אריה עלה אלינו מבבל. אתה לא מבין איזה אריה הגיע אלינו, כל התורה יודע. אמר רבי יוחנן, יופי, הושיבו בשורה הראשונה. זמנם רבותיי יושב הרב, והיו שורות. כל שורה היה תלמיד יותר גדול מהקודם. כלומר, שורה ראשונה היו הכי גדולים, שורה שנייה קצת פחות, שלישית קצת פחות, וככה זה סדר הולך ויורד. היו מכבדים את מי שיותר גדול בתורה. שמו את רב כהנא בשורה ראשונה, רבי יוחנן מתחיל לדבר דברי תורה, את השיעור. אומר רבותיי, רבי יוחנן מחלק את השיעור שלו לכמה חלקים, אומר חלק ראשון, ואז הוא שואל, רבותיי, קושיות? למה הוא שואל? לראות, האריה מבבל, זה האריה, מתי יש לו קושיות? שום מילה, רב כהנא שותק, למה? רב גזר עליו אשתו? טוב, רבי יוחנן מסמן לזה שלידו, הוא אומר לו, תוריד אותו שורה אחורה, לא מכובד. מורידים אותו לשורה שנייה. רבי יוחנן אומר רבותיי את החלק השני, שואל שאלות, אף אחד לא עונה. מסמן לזה שלידו, תוריד אותו שורה שלישית. ורבותיי ככה רבי יוחנן מתחיל עוד חלק ועוד חלק, עד שהוא מגיע לחלק השביעי. שואל, יש שאלות? אין שאלות. תורידו אותו לשורה האחרונה. ואז רבותיי, רבי יוחנן פונה לאדם שלידו ואומר לו, האריה שלך הפך להיות שועל. זה אריה זה? זה שועל, איזה אריה? לא יודע כלום. שמע את זה רב כהנא ואמר, 7 השנים שגזר עליי רבי לשתוק, יהיו כנגד 7 השורות שהושפלתי. עכשיו, כבוד הרב התחיל את השיעור מההתחלה. רבי יוחנן מתחיל חלק ראשון, אומר שאלות, רב כהנא מתחיל להפגיז. נותן עוד תשובה ועוד תשובה ועוד קושייה, תשובה, קושייה, תשובה. רבי יוחנן יודע איפה לתפוס את עצמו. רבי יוחנן ראה את אדם גדול, מה עשה? לא רק שקידם אותו שורה, הוא הוריד קר אחת. רבי יוחנן יושב על 7 קריות. היה יושב מהכבוד של גדול הדור. הוא הוריד קרית אחת מתחתיו, והביא לרב כהנא, וקידם אותו לשורה שישית. עוד פעם חלק ב' של השיעור, קושיות, רב כהנא מפגיז. עוד פעם רבי יוחנן מוריד קרית, ומקדם את רב כהנא שיהיה עוד שורה. ורבותיי ככה הוא ממשיך עוד חלק ועוד חלק, עד שבפעם השביעית רבותיי רבי יוחנן מוציא את הקרית האחרונה, ויושב על הרצפה. כל התלמידים שם נזדעזעו. זה גדול הדור. יושב על הרצפה, אבל פחדו לדבר. למה? כי נגדם רב כהנא מפחיד, זה אריה. רבי יוחנן פנה לזה שלידו ואמר לו, זה שהוריד אותי לרצפה, מהגדולה שלו אני רוצה לראות אותו. רבי יוחנן היה יפה תואר, אבל עת זקנה, הגבות שלו היו מאוד ארוכות שהיו מכסות לו את העיניים, ואולי היה רואה כלום. רבותיי הרימו, היו לו מסריקים כאלה בגבות שמרימים לו למעלה. עד כדי ככה, לא גבות ארוכות מאוד. הרימו לו את הגבות לראות מי זה רב כהנא. מספר דגמה שרב כהנא הייתה לו צלקת בשפה. ובגלל הצלקת הפה שלו היה טיפה עקום, והיה נראה כאילו הוא מחייך. רבי יוחנן ראה את זה ואמר לו, אתה מחייך עליי? על זה שזרקת אותי לרצפה הוא חשב, אתה מחייך, אתה מבסוט מזה ששמת אותי על הרצפה? נתן בו עיניו והפך אותו לגל של עצמות. הרג אותו במקום את רב כהנא. סופר רבותיי, שיום למחרת רבי יוחנן כאב לו, ואמר כמה היה עוד גדול אותו אדם, רק חבל שצחק עליי. אמרו תלמידיו, כבוד הרב, הוא לא צחק עליך. הוא לא, היה לו צלקת בפנים. אמר רבי יוחנן, ככה? קחו אותי עכשיו ביד הקבר שלו. לקחו אותו למערה, וכתוב שלא הצליח להיכנס, היה שם נחש ענק ששמר על הקבר. אמר רבי יוחנן לנחש, תן לרב להיכנס לפני התלמיד, תן לי הרב להיכנס לתלמיד. לא זז. אמר רבי יוחנן, תן לחבר להיכנס לחבר. אנחנו חברים אני והוא. לא זז הנחש. עד שאמר רבי יוחנן, תן לתלמיד להיכנס לרב, זז הנחש. הגיע לשם רבותיי, התפלל על רב כהנא עד שהחיה אותו. שואלת הגמרא, רבותיי, למה רבי יוחנן הרג את רב כהנא? בסדר, הוא חשב שהוא מחייך, אבל לנו משמיים גרמו לרב כהנא למות. הרי רב כהנא הוכיח, לכאורה ככה נראה לנו, שהוא יותר גדול מרבי יוחנן. הרבה יותר גדול. רב כהנא הוכיח לנו רבותיי,
שהידע שלו יותר משל רבי יוחנן אולי, שהוא קודש קודשים. אם ככה, למה ניתנה זכות לרבי יוחנן להרוג אותו? איך זה שצדיק כזה גדול, התורה שלו לא הגנה עליו? הוא הרי לא עשה כלום. הוא השם שיש לו צלקת בפנים. רבותיי, אנחנו שוב פעם תואמים לראות מה החומרה של פגיעה בזולת. כאשר יהודי פוגע בזולת, רבותיי, זה לא משנה בכלל. זה בכלל לא משנה אם התכוונת או לא התכוונת. זה לא משנה בכלל. אם פגעת ביהודי, אתה עלול לנזק. איך נסת היד לאש? אתה עלול להישרף. נכון שאתה לא אשם, נכון שלא התכוונת, נכון שאתה צדיק ויש בך הרבה תורה, זה לא יעזור. מי שפוגע, רבותיי, ביהודי, אין לו הגנה. אדם צריך להיזהר. ואנחנו רואים פה סיפור שבשגגה מה קרה. קל וחומר, בלבנו של קל וחומר, כמה האדם צריך להיזהר. כאשר היהודי פוגע ביהודי חד ושלום במזיד, כמה צריך להיזהר בדבר הזה. ספר החפץ חיים סיפור שיום אחד היה יהודי אחד עשיר ורע, היה ליבו לב של אבן, היה מזכיר בית אחד, את הבית שלו לאלמנה עם 7 ילדים. האלמנה מסכנה לא היה כסף לשלם, החוב שלה כבר הרקיע שחקים, ואז אותו עשיר הולך ומפנה את האלמנה מהבית. לא הסתפק, רבותיי, אותו עשיר, הוא פחד שהיא תחזור לבית. מה עשה אותו רשע? הוא הוריד לה את כל הרעפים מהבית. גשם, הוריד את הרעפים, זרק אותה לרחוב. רבותיי, לאחר בערך כ10 שנים, נשך כלב שוטה, כלב חולה, נשך את אותו עשיר, עד שאותו עשיר, רבותיי, התחיל ללבוח כמו כלב, עד שמת ונפטר מן העולם. כמה חפץ חיים, רבותיי, ואמר, רבותיי, מהיום שהעשיר הזה הוציא את האלמנה מהבית, אני מחכה, ופשוט היה לי שהקדוש ברוך הוא לא יסלח לו. היה פשוט לי שזה רק עניין של זמן, ואני 10 שנים מחכה לראות מה יקרה לאותו יהודי. ואחרי 10 שנים זה קרה. זה יכול לקרות אחרי יום, יכול לקרות אחרי 10 שנים. אבל רבותיי, אין מציאות שמי שפוגע ביהודי לא נענש בסופו של דבר. שם הצילנו. צריך, רבותיי, לפייס כל יהודי. צריך מאוד מאוד להיזהר. מסופר על זוג שהיה נשוי 10 שנים ולא היה להם ילדים. הלכו לכל הרבנים עד שהגיעו לאחד מגדולי הדור ואמר להם, הרב, דעו לכם שכל מה שאין לכם ילדים זה רק כי יש עליכם קפדה מאיזה מישהו. מישהו הקפיד עליכם, הכסתם אותו, הקפיד עליכם, נפגע מכם, בגלל זה אין לכם ילדים. הם חשבו ביחד ואמרו, נכון, יש לנו דודה אחת בארצות הברית שהיא פגועה מאיתנו, לא מדברת איתנו. אמר להם הרב, אין ברירה, סעו אליה. הבעל אומר לה, תודה רב, היא גרה בארצות הברית, כרטיס טיסה, הנסיעה זה חתיכת אורח. אמר לו הרב, אתה רוצה ילדים או לא רוצה ילדים? לפייס אותה חייב גם אם גרה בארצות הברית. רבותיי, הגבר והאישה לקחו מטוס וטסו עד לדודה. תקתקו אצלה בדלת, היא פתחה להם את הדלת, וכשראתה אותה תרקה להם את הדלת בפנים. הם התחילו לבכות, ועם כל הכבוד שנפגע הם אמרו לעצמם, אם אנחנו רוצים ילדים, אנחנו חייבים לפייס אותה. הם תקתקו והתחילו לבכות לה. הם הסבירו לה שהם באו מארץ ישראל רק בשביל לפייס אותה. התחילו רבותיי לבכות עד שהלב של הדוד התחיל להתרכך. היא יצאה אליהם, חיבקה אותם, ושנה בדיוק לאחר מכן, רבותיי, הם חפקו בן זכר, והדודה הייתה בברית מילה שלהם. ברגע שיש קפדה על יהודי, רבותיי, אי אפשר להבין. אני מכיר סיפור אישי על אחד מגדולי הרבנים, שלא נגיד את שמו, כמובן לא מתיר, שסבל סבל נוראי, רבותיי. סבל איום ונורא, שאי אפשר להסביר. סבל שבאדם היה מאבד עצמו לדעת, אם היה לו כוחות רוחני כמו תואר. בסופו של דבר, כשהוא הלך לרבנים מקובלים, דומני רבי דוד אבוחצירא, אמר לו, או הוא הרב קוק זה היה, אמר לו שתדע לך שכל הסבל שלך זה בגלל שכשהתחתנת עזבת את הישיבה, והיו ילדים צעירים בחור ישיבה שלקחו את זה קשה שעזבת. אמר לו הרב, אבל מה אני אשם? התחתנתי, יש הלכה, שנה אין נקים לביתו. אדם שמתחתן שנה שלמה צריך להיות רק עם אשתו, לפנק את האישה, לתת לה כל מה שהיא רוצה, להיות איתה, לטפח אותה. שנה ראשונה, רבותיי, צריך להפוך את אשתך למלכת המלכות. מה אני אעשה? אמר לו הרב, בכל זאת, יש יהודים שנפגעו בגלל זה אתה סובל. רבותיי, הוא לא הפסיק לסבול שאותו אישה נפטרה.
הרבנית בסופו של דבר נפטרה. וכל זה רבותיי, אותו הרב אמר לו, כי היה מישהו שנפגע ממנו. אותו רב התייפח לפני כל התלמידים וביקש מהם מחילה, תמחלו לי. אף אחד לא יודע מה הוא רוצה. אבל הוא אמר, תמחלו לי, אני לא מפסיק לסבול. אני כבר 7 שנים סובל סבל נוראי, כי מישהו לכם מקפיד עליהם. תראו מה זה רבותיי, קפדה של בן אדם. כמה צריך להיזהר מזה? כמה אנחנו צריכים לדעת רבותיי, שבעבור שנאת חינם נחרב בית המקדש. ורק בעבור אהבת חינם, רק אז ייבנה בית המקדש. זה לא יעזור גם עם התורה כל היום. אבל נשנא אחד השני זה לא יעזור. צריך ללמוד תורה. אבל חייב לכן אהבת חינם. צריך לדעת שהאהבה שלנו, האחדות שלנו, היא מה שתתפוס אותנו. היא מה שתחזיק אותנו. ברגע שיהודי כל החיים שלו, כל הזמן מקפיד, לשמור על הפה, לא לפגוע באף אחד, לא לצחוק על אף אחד. ברגע שיהודי הולך בדרך הזאת, רבותיי, השמיים מרחמים עליו על הכל מידה כנגד מידה. כמו שאתה לא פגעת באף אחד, גם אני לא אפגע בך ומהקדוש ברוך הוא. כל לילה לפני השינה, בקריאת שמע למיטה, רבותיי, יש שם קטע מדהים, היום ונורא. אנחנו שם רבותיי כל לילה ריבונו של עולם. הרי אני מוחל וסולח לכל מי שהכעיס והקנית אותי, או שחטא כנגדי, בין בגופי, בין בממוני, בין בכבודי, בין בכל אשר לי, בין באונס, בין ברצון, בין בשוגג, בין במזיד, בין בדיבור, בין במעשה, בין בגלגול זה, בין בגלגולים אחרים. רבותיי, מה אנחנו עושים שם? ברגע שיהודי נפגע, יש צער לקדוש ברוך הוא. אף אבא, אף אמא לא אוהבים לראות הילדים שלהם פגועים ועצובים. אם מישהו פגע ביהודי, צריך לדעת שהוא פגע בקדוש ברוך הוא ישירות. הקדוש ברוך הוא בצער גדול ונורא ברגע שיהודי פגוע. לכן אני שהולך לישון, נכון שפגעו בי, וברגע שפגעו בי, אז האינסטינקט שלי אומר שיקראו אותו בשמיים, שיענישו אותו, שילמד לקח, לא יתעסק איתי. נכון רבותיי, זה רגע שהנקמה יוצא, אבל לא ככה מתנהג יהודי. כי נכון, בא לך עכשיו שיקראו אותו, שילמד לא יתעסק איתך. אבל רבותיי, 2 רעות יש כאן. 1, כשאתה נפגעת, הכל שאתה פגוע, הקדוש ברוך הוא פגוע. אתה גורם צער לקדוש ברוך הוא בזה שאתה פגוע. דבר שני, כשיהודי יענש, אז הוא יהיה כואב. וברגע שכואב ליהודי, כואב גם לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, בזה שאתה מסת בסך הכל, אתה לא פגעת באף אחד. אתה רק נפגעת. הסכמת להיפגע. רבותיי, התעללת בקדוש ברוך הוא פעמיים. פעם ראשונה בזה שאתה פגוע, ועכשיו גם הוא בצער כי אתה פגוע. פעם שנייה, כשאותו יהודי פוגע בך יענש, ששוב פעם הקדוש ברוך הוא יכנס לצער. לכן אנחנו אומרים כל לילה, ריבונו של עולם, אתה תצטער. אני מוחל וסולח לכל מי שפגע בי. אני מוחל להם. ממילא אתה לא, אל תדאג, אני לא פגוע. אז אתה גם לא צריך להיפגע. ממילא אם אני לא פגוע, אתה צריך להעניש אותו. אז גם כן, לא תצטער. רבותיי, כתוב שאדם שאומר את זה, ועד השם, לא יצא מן העולם הזה, עד שימחילו לו בסופו של דבר. עד שסופו של דבר כולם ימחילו לו. יגלגלו משמיים, שכמו שאתה מחלת לכולם, ככה ימחילו לך כולם. מי לא רוצה את זה? מי רוצה להגיע אחרי 120 שנה לשמיים ולגלות שחס ושלום מישהו הקפיד עלינו ויאללה, תחזור שוב פעם לעולם בגלגול? אחרי שאני חי 120 שנה, אני צריך לעלות שוב פעם בגלגול? למי יש כוח לזה? למי יש כוח לחוות את המוות פעמיים? אתם יודעים איזה סורים אלה? לכן רבותיי, כל לילה, כל אדם צריך להגיד, אני מוחל וסולח לכל מי שפגע בי. שזה בסידורים, בקריאת שמע למיטה. ובלב שלם יכוון, אני לא נפגע מאף אחד. גם אם יהודי פגע בי, לא צריך לחכות ללילה. כי עד הלילה הקדוש ברוך הוא סובל. באותו רגע שיהודי פגע בנו, אנחנו צריכים להגיד בלב שלם, רבותיי, ריבונו של עולם, אני סולח, אני מוחל לו, אבא, אין לי שום קפדה עליו. הכל בסדר, אבא, זה בסדר, אני מוחל לו. מידה כנגד מידה. כמו שאנחנו מוחלים למי שפגע בנו. גם אנחנו לא עושים עבירות. ברגע שיהודי עושה עבירה, הוא פוגע בקדוש ברוך הוא. גם הקדוש ברוך הוא יגיד לנו, כמו שאתה, כשפגעו בך, סלחת, גם אני כשחטאת ופגעת ואין סולח לך. מידה כנגד מידה, רבותיי, לא בטלה מן העולם. תראו כמה רעות חולות יש מלהיפגע ולפגוע, ותראו כמה טובות, אדירות ונפלאות יש בלא להיפגע, ולשמור על הפה שלנו. כל ברוך הוא יזכה אותנו לעשות אהבת חינם אמיתית, לזכות לראות ולבנות את בית המקדש במהרה בימינו, לזכות להיות מן המשיח צדקנו במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון. כזכה אותם שיהיו סליחות בשעה 12:30.